היי, אני אנג'לה, מעצבת, מלמדת ויוצרת רהיטים מקרטון. לפני 10 שנים הבאתי לארץ טרנד עולמי מדליק, בניית רהיטים מקרטון. מאז למדו אצלי אלפי אנשים בסטודיו ובקורס הווידאו באינטרנט, שהתמכרו ממש כמוני ליצירה. אנחנו יוצרים מקרטון רהיטים מעוצבים, מדליקים, שימושיים ועמידים, מגשימים לעצמנו פנטזיות של עיצוב. זה מדהים, כל מה שאתם רואים פה עשוי מקרטון. וכל אחד יכול לעשות את זה לבד, בבית. אני פה היום כדי לספר לכם על הזדמנות חד פעמית. המורה שלי, ברטרן דורן, יוצרת מדהימה ומורה יחידה במינה בעולם. זאת שאני נסעתי אליה לצרפת ללמוד ממנה תפמי הקרטון, מגיעה לישראל לסדנה חד פעמית. במיוחד עבור התלמידים שלי, לעוקבים אחריי, וגם לכם, אלה ששומעים על כך בפעם הראשונה וזה מדליק אתכם, הסדנה מותאמת אישית גם למתחילים וגם למתקדמים. בסיום הסדנה תדעו לבנות רהיטים מדהימים מקרטון. ממש בעוד 10 ימים, בשבועות, בתאריכים ה-15 ו-18 למאי, הסדנה תתקיים במשך 4 ימים מלאים בכפר סבא. אל תפספסו, רוצו להירשם, נשארו 2 מקומות אחרונים בלבד.